טוב, אנחנו נמשיך משבוע שעבר. שבוע שעבר אנחנו בלב תורה רפ"ב, בתוך הלב של רבי נחמן מברסלב, תורה שרבנו הקפיד מאוד שכולנו נלך איתה עד ביאת משיח, שהצדיק ראה את הדינים שיהיו ברחובות, את הקשיים שכל אחד עובר, את השורש והסיבה שבני אדם מתייאשים, וכמו שלמדנו שבוע שעבר רוב רובם המוחלט של המרוחקים זה רק מחמת עצבות ומראה שחורה, ורבנו הקפיד מאוד שיהיה לנו את העבודה הזאת של תפילה, של התבודדות, כדי שנוכל לדון את עצמנו לקו זכות, להסתכל בעצמנו, לראות בעצמנו מעשים טובים, כי אין יהודי, אומרת הגמרא, היא דורשת על הפסוק, כפלח הרימון רקתך מבעד לצמתך, שאפילו ריקנים שבך מלאים מצוות כרימון, אין יהודי שהוא ריק ממצוות, לא קיים דבר כזה. כל יהודי מלא מלא מצוות, כל יהודי יש בו אין סוף של אור, אין סוף של דברים טובים. והבעיה שאנחנו מתרכזים ברע, אנחנו מתרכזים במעשים הלא טובים, בגלל זה נסתר מאיתנו. אבל אם אנחנו נחפור ונראה, ונגיע לנקודת האמת, ונראה איפה אנחנו מונחים במצוות, אדם יראה שהוא מלא בלי סוף בתורה ומצוות, בלי סוף. כי באמת לאמיתה אנחנו לא שמים לב כמה טוב אנחנו עושים. עכשיו אנחנו דיברנו כבר כמה שיעורים על העניין של התפילה, שאדם מתבודד, שאדם מדבר עם השם, ובאמת אנחנו רחוקים מזה כי אנחנו לא כל כך שמים לב לאן זה מגיע. אנחנו לא באמת יודעים איזה פעולה זה עושה. כשאדם לומד תורה, הוא רואה את הפעולה שנוצרת מזה. הוא רואה את היופי שבתורה, את החוכמה. כשאדם מתבודד, כשאדם מדבר עם השם, הוא לא כל כך שם לב מה קורה עם הדיבורים שלו. ובפרט שאדם רחוק, בוא נגיד צדיקים, עוד רואים ישועות, רואים שמתהפך הטבע, רואים ניסים, אבל אנחנו אנשים פשוטים, לפעמים אנחנו אפילו למטה מפשוטים, אנחנו לא רואים מה פעלנו, אנחנו לא רואים, אין לנו עיניים לראות לאן התפילה שלנו מגיעה. שבוע הבא יש את ההילולה של אור העולם, רבי שמעון בר יוחאי, שהוא הוריד את הזוהר הקדוש לעולם, הכל מפי אליהו הנביא. אנחנו נקרא מאמר מהזוהר, ואת הפירוש שלו מליקוטי הלכות, לכבוד רבי שמעון בר יוחאי, לכבוד ההילולה, ונראה מה זה עוצמה של תפילה. אנחנו נקרא את זה בארמית, נתרגם את זה לעברית, ויהי רצון שבזכות רבי שמעון בר יוחאי יהיה גאולה ברחמים, שרבי שמעון הוא חיבר את הזוהר, הוא אמר, באי חיבורה איפקון מן גלותה. בזכות זה החיבור אנחנו נצא מהגלות, שבעצם החיבור של הזוהר הקדוש הוא מבטל, ככה רבי שמעון אומר בגמרא, יכולה אני לפתור את העולם מן הדין, יש לרבי שמעון כוח לפתור את העולם מן הדין. רבי נתן שואל אם יש לו כוח, למה הוא לא עושה את זה, למה הוא מגלה לנו את זה והוא בעצם לא עושה את זה. אז רבי נתן אומר ברגע שמגיעים לקבר של הצדיק ומבקשים ממנו את זה, יש לו כוח, ואם זה באמת האדם ראוי, יש לו כוח באמת להמתיק מהאדם את כל מידת הדין. אומר הזוהר הקדוש, רבי אבא פתח, תפילה להעניק יעתו, תלת אילן דאיקרון תפילה, תפילה למשה, תפילה דה דלת כגינה בבר נש אחרה. בעברית 3 פסוקים של תפילה מובא בתנ"ך. יש תפילה למשה, פרק צדיק בתהילים, תפילה למשה איש האלוקים, השם מעון אתה איתה לנו בדור ודור. אומר הזוהר הקדוש, דלת תפילה בבר נש אחרה. אין את התפילה הזאת בבני אדם אחרים. זה תפילה ברום המעלות, משה רבנו, חצי אדם חצי אלוקים, הגיע לזיכוך כזה שהמלאכים רעדו ממנו, רעדו ממשה רבנו. זה תפילה למשה. תפילה לדוד, גם כן מובא בתהילים בכמה וכמה פרקים, דוד המלך, עליו השלום, אור של משיח, הקדוש ברוך הוא נשבע, מפרי בטנך אשית לכיסא לך. יש שבועה שהקדוש ברוך הוא נשבע לדוד המלך, שמזרעו יעמוד מלך המשיח. אומר הזוהר, תפילה לדוד, תפילה דלת כגינה במלכה אחרה. בתפילה כזאת אין במלך אחר, זה המלך עם התפילה הכי גבוהה. ויש תפילה לעני. תפילה לעני, פרק קכ"ב בתהילים אני חושב, או קכ"ג. יש תפילה לעני, אז 3 פסוקים. תפילה למשה, מזמור שפותח תפילה למשה, מזמור תפילה לעני, מזמור תפילה לדוד, תפילה לעני. שואל הזוהר, מן חשיבה מכולו? איזה תפילה יותר חשובה? האם של משה רבנו, שרבנו, גדול הנביאים, ממשה עד משה לא קם כמשה? האם התפילה של דוד המלך, שדוד המלך
לא היה יום אחד טוב בחיים שלו. חז"ל אומרים שאפילו חלום טוב לא היה לו. היה נרדף, היה מרוסק, רצוץ, אפילו שהוא היה מלך. מעולם הוא לא ישב על מי מנוחות. הוא אמר, כל מלכי העולם קמים ב-12 בצהריים, רק אני חצות לילה אקום להודות לך על משפטי צדקך, קם ומתאר אישה לבעלה, ככה אומרת הגמרא. דוד המלך, איזה תפילה היה לו. עוד תפילה לעני. אדם שאין לו מה לאכול בבית, כפשט הדברים, אין לו אוכל, אין לו לחם, ילדים רעבים, והוא צועק לקדוש ברוך הוא, מבקש סעודה, מבקש זה. אומר הזוהר, מן חשיבה מכולו, איזה תפילה הכי חשובה? הימה תפילה לעני. תפילה דה, הזוהר קובע ופוסק, שהתפילה לעני הכי גבוהה. יותר גבוהה מהתפילה של דוד המלך, ויותר גבוהה מהתפילה של משה רבנו. אומר הזוהר, תפילה דה קדים לתפילה דה משה, וקדים לתפילה דה דוד, וקדים לכל שאר צלוטאון דה אלמה. התפילה הזאת היא קודמת לתפילה של משה, של דוד, לא רק זה, היא גם קודמת ועוקפת את כל תפילות של בני העולם. התפילה הזאת היא זה זוהר, כן? זה זוהר הקדוש, זה דברי אלוקים חיים, זוהר פרשת בלק, כל דיבוריו של רבי שמעון בר יוחאי היה עם חותמת והסכמה של מעלה. בזוהר הקדוש, רבי שמעון בר יוחאי בלי מיקרוסקופים, בלי שום דבר, גילה דברים שרק היום במדע מגלים אחרי מיליארדים של דולרים של ממון וחלליות, וזה רק היום מגלים דברים שהזוהר כבר גילה אותם בסקירה באלמה. אומר הזוהר שתפילה לעני יותר גבוהה מכולם. מה היא טעמה? מה הטעם? למה? בגין דעני אי הוא תביר ליבה. למה? כי העני, הלב שלו שבור, מרוסק. אדם בא הביתה, שומע את הילד שלו, אבא, אני רעב. אשתו אומרת, אין לחם בבית כבר יומיים. הוא יוצא החוצה, יוצא לשוק, לא הולך לו. עוד יום, עוד חיים קשים. הלב שלו שבור. הוא כתיב, קרוב השם לנשברי לב. אומר הזוהר, למה? כיוון שהעני, הלב שלו שבור, וכתוב שקרוב השם לנשברי לב. כיוון דצלוי אצלותה. כיוון שהוא פותח את הפה ופונה אליו. אני הלך לשוק, לא הולך לו, שומע את הילדים בוכים, אני לך. יוצא החוצה לשדה, מרים את העיניים לשמיים, סלוי צלותה. פותח בתפילה. פתח כל קווי רקיעין. הוא פותח את כל חלונות הרקיע. רק הוא פותח בתפילה. וכל שאר צלוטין דסלקין לאלה, כל שאר התפילות שעולות למעלה, דחילון ההוא מסכנה. אותו מסכן, אותו עני, דוחה אותם. הכוונה במילים אחרות, כמו שעכשיו אדם עומד בתור לסופר, נכון? בא אדם אחר ועוקף אותו. מכירים את זה? מכירים? מי לא מכיר את זה? לא מכיר, יוסי לא מכיר, יוסי לא ייתן לזה לקרות. אבל בדרך כלל מכירים את זה. אבל כיוון אבל זה קורה, ככה התפילה של אותו עני. זאת אומרת, הזוהר מגלה שבעצם יש כמו תור לקבלת התפילות בשמיים, ברגע שהתפילה של העני נותנת גז למעלה, היא עוקפת את התור. ההוא מסכנה תעביר ליבה, אותו מסכן לב שבור, דכתיב תפילה לעני, איהו אבי דיטוף על כל צלוטין דאלמה. תראו, לא רק שהוא עוקף אותם, הוא גם עוטף את התפילות שלהם, ולה העלין עד צלוטה דילי עליץ. זאת אומרת, הוא מעלה לעולם את התפילות. תראו מה רבי שמעון אומר, התפילה של אותו עני, תכף אנחנו נראה מה זה נוגע אלינו. זה נראה לי כאילו, מה אתה מדבר? אני לא עני. יש לי בית, יש לי אני גר, אני בקומה 17, אני רואה את הים, אני רואה את אזור. מה אתה מדבר? אני יושב עם קפה בבוקר, רואה את כל... איך, אני לא מרגיש אני. אומר הזוהר, עד כאן, שהתפילה של העני עוקפת את התפילה של משה, עוקפת את התפילה של דוד, עוקפת את התפילות של העולם, והתפילה הזאת, לא רק שהיא עוקפת אותם, היא מעלה את התפילות של העולם למעלה. זאת אומרת, אותו עני שאנחנו נראה אותו בחוץ ואנחנו נזלזל בו כביכול מבחינה פנימית, הרבה יזלזלו בו, צריך להבין שהוא מעלה את התפילות של העולם למעלה. קודשא בריחו אמר, הזוהר אומר שהקדוש ברוך הוא אומר, התעטפון כל צלוטין דאלמה וצלוט הדת תעול לגביי. התפילה שלו אני רוצה אצלי. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא אומר, שימו כל התפילות בצד, והקדוש ברוך הוא לוקח את התפילה של אותו עני. לה באינה אחא בית דינא דאי דונין ביננה. אומר הקדוש ברוך הוא, אני לא צריך בית דין שידונו בינינו. אני דן איתו. הקדוש ברוך הוא רוצה לדון איתו לבד. דרך אגב, על מה אני מתבודד? כתוב בפרקי אבות, מרבה צדקה, מרבה תורה, מרבה חיים, מרבה ישיבה, מרבה חוכמה, מרבה צדקה, מרבה שלום. מה קשור מרבה צדקה, מרבה שלום? איזה שלום אדם שמרבה צדקה עושה? הוא עושה שלום בין עניים לבין הקדוש ברוך הוא.
אני עכשיו שהוא שבור, הולך, שום דבר לא הולך, לא פתאום בא אדם נותן לו צדקה, מתיישב את דעתו, מרגיע אותו, אוי, השם שומע אותי, השם עוזר לי. אז כשאני מתבודד, מבקש, לרוב הניסיונות של העניים זה לשאול למה? למה? מה מסתכל? עד מתי רשעים יעלוזו? אלה עם מרצדסים, אלה עם בם ואלה זה, אני לא גונב, לא שום דבר, אבל משהו, למה? אז שהוא בא והוא פותח את הפה בתפילה, הקדוש ברוך הוא אומר לכולם תזוזו, בלי בית דין בינינו, אני רוצה לדון איתו. זה הבן שלי. לה באנה אחא בדינא דידונון בננה. קמאי, לאבי תרעומין דילה ואנה והוא בלכודנה. אני לא רוצה, אני רוצה לשמוע את התרעומת שלו עליי, ואני והוא ביחידות. ומה כתוב בהמשך המזמור? דכתיב, ולפני השם ישפוך שיחו, לפני השם ודאי. כי אין מעכב, אין מישהו שעוזר, אין צד ב', הכל אני והוא. כל חיילי שמיה שאלין, אילן לאילן. כל חיילי השמיים, כל המלאכים, השרפים האופנים, שואלים אחד את השני, קודשא בריחו, במה יתעסק, במה ישתדל. הקדוש ברוך הוא שואלים, במה הקדוש ברוך הוא עוסק ומשתדל? אמרין התייחדה בתעובתא במאני דילה בכלים שלו, כולו לא ידין מה יתאבד מהעוץ לוטה דמסכנה. באמת אף אחד מהמלאכים, מהשרפים, לא יודע מה נגמר בדינו ומהתפילה של אותו מסכן, מכל עינון תרומין דילה. אף אחד לא יודע. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא לוקח את התפילה הזאת ואין לאף אחד למעלה, לא בבתי דין, לא במלאכים, אין לאף אחד ידיעה מה הקדוש ברוך הוא עשה עם אותה תפילה? דלת תעובתא למסכנה, אלא כדשפיך דמעוי בתרעומי, אין. כולם אינם יודעים מה נעשה מתפילת העני, מכל אלה התרעומות שלו, כי אין תשוקה לעני, אלא כששופך דמעות התרעומת לפני הקדוש ברוך הוא, זאת אומרת, זה מנקה אותו. אבל באמת אף אחד לא יודע מה קורה עם אותה תפילה. ולת תעובתא לקודשא בריחו, אלא כד מקבלון ואושדו קמה. ואין תשוקה לקדוש ברוך הוא, אלא כשהוא מקבל אותם ונשפכים לפניו, ודאי צלותא דאבד עיטופא לכל צלותין דעלמא, זה סיום הזוהר, וזאת היא התפילה שעוטפת את כל התפילות של מעלה. טוב, במובן מסוים אנחנו רואים מדובר פה על אני שבור, אין לו מה לאכול, אין לו מה לשתות, פותח את העיניים, מרים את העיניים ושואל את הקדוש ברוך הוא למה זה קורה לי, למה אין לי כסף, למה אין לי מים, למה אין לי זה, למה אין לי חשמל, מתפלל, והקדוש ברוך הוא דוחה את כל התפילות והוא מעלה את כל תפילות של העולם. אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, ועיין בליקוטי הלכות בסוף הלכות תפילה הלכה A שמביא שם דברי הזוהר הנ"ל. הוא מסיים שם, אומר רבי נתן מברסלב, שכל זה נאמר אפילו בעני סתם שמתפלל על צרכיו, על דחקו ועניותו בגשמיות. אומר רבי נתן, לא מדובר פה על דוחק גשמי, לפי הפשט ככה זה נראה, ואם בדוחק גשמי זה מה שנוצר שהוא מעלה את כל התפילות, מכל שכן וכל שכן שהאדם מתחיל לרחם על עצמו, הוא מרגיש עניותו ודחקו במעשים טובים. חז"ל אומרים לנו כלל, אין עניות אלא מן הדעת. העניות יכולה להיות מן הדעת. אתה יכול לראות אדם עשיר מיליונר, והוא העני הכי גדול בעם ישראל. אתה יכול לראות מצד אחר את העני הכי גדול, אבל הוא העשיר הכי גדול. איך חז"ל אומרים? זהו העשיר, השמח בחלקו. השמח בחלקו שיש לו דעת כזאת, לשמוח במה שיש לו. רבי עקיבא היה רועה צאן של כלבא שבוע, הסתכלה עליו רחל, רואה אדם, עני, רועה צאן בן גרים, ראתה יש לו מעשים טובים, אמרה לו, אם אתה תלך תלמד תורה, אני ואתה מתחתנים. באה אליו רחל, אישה צדיקה, אבא של המיליארדר, אתה תלך תלמד תורה, אני ואתה מתחתנים. אמר לה, אני אחשוב על זה. הלך רבי עקיבא, ראה מעיין, ראה מים מטפטפים על סלע, לאט לאט בסלע נהיה חור, מסתכל, רואה, פה טפטוף, ומסתכל, ורואה מטיפה, לאט לאט נוצר חור. אמר רבי עקיבא, גם אני יכול, אין מים אלא תורה. אם המים עשו כזה חור בסלע, אז ודאי שהתורה גם כן תעשה לי איזה חור. אני אסכים, אני אלך ללמוד תורה. מגיע לרחל ואומר לה, הסכמנו, אני הולך על זה. אבל מה אני אעשה, איך אני אלמד? אני לא יודע א' ב', אני לא יודע שום דבר. היא אמרה לו, מה הבעיה? אמרה לה, אני מתבייש, מה? היא אמרה לו, לך תלמד בחדר, לך תלמד עם ילדים בני 3, 4, תלמד א' ב'. אמרה, איך אני אלך? אני בן 40. אמרה לו, אז מה? אמרה לי, יצחקו עליי. אמרה לו, בוא אני אראה לך משהו. הלכה הביאה חמור, שמה על החמור משתלה של פרחים, ולקחה את החמור לשוק. כולם צחקו. טוב, יום אחרי זה עוד פעם היא עשתה את זה. לקחה חמור, שמה עליו משתלה, עוד פעם, אנשים שלא היו אתמול בשוק, ראו את זה, התחילו לצחוק. ביום השלישי כבר כולם התרגלו, לא צחקו,
אמרה רחל לרבי עקיבא, הנה אתה רואה? ביום הראשון צוחקים, ביום השני צוחקים, אבל לאט לאט מתרגלים. ככה גם אתה, לך תלמד, אז מה, תהיה עם ילדים קטנים, יצחקו יום ראשון, יום שני, וזהו, לאט לאט יתרגלו. רבי עקיבא הלך ללמוד עם ילדים בני 4. יושב, הוא יותר מבוגר מהרבה. הרבה מלמד, א', פתח, ב', פתח, רבי עקיבא עונה וזה, וכל הילדים צוחקים. רבי עקיבא יושב ככה בצד, כולם משחקים בחצר. זה ככה רבי עקיבא התחיל. ואז אבא של רחל, ששמע שהיא הולכת מתחתנת עם רועה צאן, הוא נידע אותה מכל הירושה, הוא היה מיליארדר, היה עשיר גדול, נידע אותה מכל הירושה. רבי עקיבא והיא חיו בעניות גמורה, לא היה להם כלום בבית, שום דבר. היה להם רק קש. היו ישנים על קש, היו יושבים ככה, שולחן היה מקש, הכיסאות היה מקש, זה מה שהיה להם קש. והיו שבורים, אשתו הייתה מיליארדרית, היה לה הכל, לא היה חסר לה כלום. יום אחד, אליהו הנביא דפק להם בדלת, בתור עני אחר, דופק להם בדלת, ואומר להם, אני צריך עזרה. אמרו לו, מה קרה? מה אתה צריך? אמר להם, יש יולדת, היולדת הזאת ילדה עכשיו, אני חייב קש, יש לכם קש? אין לנו קש. רבי עקיבא יסתכל על אשתו, אמר לה, את רואה? יש לנו הכל. יש אנשים שאפילו קש אין להם. אמר לו, בטח, כך הוציא לו מלא כמויות של קש, ואז הם התחילו לשמוח, הם רקדו ושמחו. מה זה? אין לך מה לאכול, אין לך מה לשתות? איך הגעת למצב כזה? כי רבי עקיבא היה לו דעת, הוא היה מיליונר, אמנם בעיניים שלנו לא היה לו כלום, אבל אין עניות אלא מן הדעת. וברגע שאין דעת, אומר רבי נתן, זה העניות הכי גדולה. בפנימיות של הזוהר, בפשט של הזוהר, גם לזוהר יש פרדס. אבל בפשט של הזוהר, מדובר פה על עני שאין לו מה לאכול, אין לו מה לשתות. אומר הזוהר שהתפילה שלו, תפילה לעני, יותר גבוהה מתפילה למשה, יותר גבוהה מתפילה לדוד, שהיא עוקפת את כל התפילות, והיא מרימה את כל תפילות העולם למעלה. רבי נתן אומר, שפנימיות הזוהר מדבר על עניות בדעת, שאדם מגיע והוא עני ממעשים טובים. נו שאדם מתחיל לרחם על עצמו, הוא מרגיש עניותו ודוחקו במעשים טובים, וטוען עם השם יתברך על שאינו מקרבו אליו. ריבונו של עולם, אני הבן שלך, תראה באיזה בית גדל, איזה ילדות עברתי, מה ראיתי? אני לא גדלתי במאה שערים, לא גדלתי בביתר, לא גדלתי בבני ברק, גדלתי בפתח תקווה, בבת ים, בתל אביב, איפה הייתי בילדות, מה ראיתי, איזה חברים. עכשיו אני רוצה אותך, אני רוצה להתקרב אליך. תעיר לי, אני הבן שלך, בנים אתם להשם אלוקיכם, גם אני הבן שלך. והשם אוהב את זה. אומר הזוהר שהתפילה שלו מעלה את התפילות של כל העולם. זאת אומרת שיהודי הכי פשוט, עם סנדלים ומכנסיים קצרים, לא צריך להיות חרדי. ברגע שהוא יהודי, הוא בן של מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. שהוא מרים את העיניים לשמיים, ומבקש מהקדוש ברוך הוא להתקרב אליו, התפילה הזאת, הקדוש ברוך הוא אומר, אף אחד לא מתקרב. אני והוא דנים לבד. אני רוצה לשמוע את הטענות שלו. וזה מה שרבנו לא מפסיק לדבר איתנו בכל התורות, על העניין של להמליץ טוב על עצמנו, ולהיות ממש עורך דין של עצמנו, ולבקש מהשם, ולדבר עם השם. לא משנה מה קורה איתך, לא משנה איפה הירידות ואיפה העליות. אדם צריך להשתדל שיהיה לו שיח עם בורא עולם, בלשון שלו, בבעיות שלו. רבנו אומר שמאוד קשה להיות איש כשר בלי התבודדות, כי זה נקודה פנימית ומאוד מאוד ששייכת אליי. דרך אגב, זה גם דבר שמקשר את כל עם ישראל. ללמוד תורה, באמת, יש קשיים לבני אדם. יש כאלה מאוד אוהבים תורה, ובאמת, מי שיטעם את התורה, כמעט, ואין סיכוי שהוא לא באהבתה ישקה תמיד. הגמרא מספרת על ריש לקיש, שפעם אחת הוא ערער בדברי תורה, והוא יצא מחוץ לתחום, חוץ תחום שבת, חילל שבת, ואז הוא שם לב שהוא מחוץ לתחום, והתקיים בו הפסוק באהבתה ישגה תמיד. זאת אומרת, זכות האהבה בתורה הוא הגיע לשוגג. זאת אומרת, גדולי ישראל הגיעו למציאות של חולת אהבה אני. הרב עובדיה עליו השלום, מספרים עליו שהעוזר שלו היה מרים אותו מהידיים, הוא היה מבוגר, שהיה מעלה אותו ממלכה ערבית לחדר הלימוד, הוא היה רואה את חדר הלימוד, השמה שלו מספר, לא היה צריך ספר מוסר, ופתאום הידיים שלו היו משתחררות עם היד, הבן אדם היה הולך לבד, מבוגר, עד עכשיו הייתי מרים אותו, הייתי עוזר לו ללכת. איך שהוא היה רואה את הסטנדר, את הספרים, הכל מסודר מאיפה שהוא עצר, פתאום זה היה, הרגליים הולכות לבד.
הוא לא היה, הוא אמר, אני לא ראיתי, וזה היה כל יום. איך זה יכול להיות? כי הרב עובדיה קיבל את האהבה, הוא נכנס לו ללב. רבנו פעם אמר לאיזה יהודי, אמר לו, מה אכפת לך? תלמד תורה. תזכה לכזה עולם הבא, תלמוד תורה כנגד כולם, כמה מצוות שאדם יעשה, זה לא משתווה לתורה, תלמוד תורה כנגד כולם. הוא אמר, ואם אתה תזכה שהתורה תיתן לך נשיקה, אתה תזכה קצת לטעום, בהתחלה זה קשה, אבל ברגע שהתורה תיתן לך נשיקה, אתה לא תרצה עולם הבא, אתה תרצה רק את התורה, רק את התורה, אתה לא תרצה לעזוב אותה. אז יש יהודים שזה נפתח להם, אז מאוד קל להם לשבת ללמוד תורה, אבל יש יהודים שקשה להם, אבל ההתבודדות, השיחה עם השם זה דבר שמחבר את כולנו, בין גדול לבין קטן. אם אשק שמיים, שמעת, והציע שאול הינקה. תורה בליקוטי מוהר"ן, הרבי אומר שהעיקר זה לדעת לחבר בין הגדולים לקטנים. מי זה רבי אמיתי? רבי אמיתי זה רבי שיודע לתת גם לגדולים במעלה. אם אשק שמיים, אדם עלה במעלות, הוא כבר שרף, הוא קם בנץ, הוא לומד תורה, הוא מתבודד, הוא נותן צדקות, יש לו גמחים, והכל אצלו מתנהל על מן, הבית שלו טהור וקדוש, הוא באמת יהודי טהור וקדוש. אם אשק שמיים, שמעת, יש לך עוד לעלות, לא לעצור במדרגה שלך. הכוח, הרבי אמיתי מלמד אותך, תמשיך עוד, אל תסתפק. הגאון מווילנה אומר, יהודי לא יכול להיות סטטוס, לא יכול להיות באמצע. אם הוא לא עולה מעלה, הוא יורד מטה. אין דבר כזה להישאר במקום. זהו, טוב לי פה, זה המקום שלי, נוח לי. אין דבר כזה. אין, העולם הזה לא בא למנוחה. רצה יעקב לשב בשלווה, קפץ עליו רוגזו של יוסף. העולם הזה לא נחים בו. אם אתה לא תעלה, אתה תרד. בגלל זה אם אשק שמיים, שמעת, יש לך עוד הרבה. אבל, והציע שאול, ירדת, נפלת, קרה משהו? מה דוד המלך אומר? הינקה. מה יותר קרוב? שמעת או הינקה? הינקה. זאת אומרת, הרבי מלמד שבירידות קרוב השם לנשברי לב. הלב שבור, הלב רצוץ. ובגלל זה, הקדוש ברוך הוא לידך, שומע אותך כל מילה, זה הסוד של הזוהר. שהזוהר אומר שהתפילה של אדם שהוא עני בדעת, היא מעלה את כל התפילות של כולם. אין לנו מושג לאן היא מגיעה. אם היו פותחים לנו את העיניים, לראות לאן התבודדות ותפילה מגיעה, היה לנו ביטול הבחירה, לא היה יום, אני מבטיח, שלא היינו עושים התבודדות. גם הרבי אמר את זה בשיחות הר"ן, שאם היו מורידים מת, רגע אחד לעולם הזה, הוא היה מתפלל יפה מאוד. למה? כי כבר אין בחירה. ברגע שאדם מת, הנשמה מתנתקת מהגוף, כבר זה לא, יש השם, אין השם, זה כל ההסתפקות המשוגעות שיש לנו בראש. אדם יודע את האמת. אני דיברתי לא עם אחד, לא עם שתיים, עם עשרות שעברו מוות קליני. כמעט כולם מספרים אותו דבר. היה אחד סיפר לי שהוא ראה את עצמו ממש מתנתק מהגוף, עולה, רואה אור למעלה, ואני שואל אותו, שאלות, אתה רואה שכולם מכוונים לאותו מקום, כולם מכוונים לאותו מקום, יש הרבה מדברים על הבושה, שראו את אבותיהם, יש אחד מספר לי שהוא עבר מוות קליני, שהוא חזר על הגוף, הוא חזר לטיפול נמרץ, הוא קם, הוא אמר, טוב, אני רוצה לצאת, אמרו לו, מה לצאת? איזה לצאת? איפה לצאת? אתה יודע איפה היית? אתה יומיים לא היית פה. מה לצאת? אמר, מה, הכל בסדר, הנה, אני בסדר, אני לא אמרתי אותו, אתה לא יכול לצאת מזה, לא נתנו לו לצאת, לא שחררו אותו. אבל אם הוא חוזר לבוא, איזה תפילות יש לו עכשיו? אין לו כבר את השאלה. אם היינו רואים לאן התפילה שלנו מגיעה, שלא הולך לנו, שלא מסתדר, שיש הסתרת פנים, אין. אומר הזוהר, שהתפילה הזאת היא מעלה את התפילות של כל העולם, וכמה יקרה תפילה הזו בעיני השם יתברך, והיא יקרה מכל התפילות שבעולם. בסוף כל סוף בוודאי יזכה לפעול בקשתו להתקרב להשם יתברך, להיות שווה עם כל הכשרים והצדיקים. רבי נתן אומר שברגע שיהודי מתבודד ובוכה על המצב הרוחני שלו, איפה הוא יהיה בסופו של דבר? יזכה, אני לא ממציא, רבי נתן היה מגדולי הצדיקים בדורו, הוא היה מגדולי המקובלים, בליקוטי הלכות הוא עשה דבר שאף אחד לא עשה, הוא מקיף בליקוטי הלכות, הרב גול, אחד מתלמידי החכמים בירושלים עיר הקודש, מספר שהוא היה פעם מסיים כל שנה לפחות 3-4 ספרי חסידות. כל פעם לוקח 3-4 בשנה ספרים אחרים, מסיים אותם. ואז הוא הגיע לליקוטי הלכות. בליקוטי הלכות רבי נתן מאוד מעריך ומאוד חוזר על עצמו. מעריך וחוזר על עצמו. והרב גול, שהוא הסתכל, זה היה לו תמיהה, הוא אמר, הוא תלמיד חכם גדול. הוא אמר, למה הוא חוזר על עצמו כל כך, ולא כל כך מעריך? ואז הוא אמר, הוא החליט ללמוד את הליקוטי הלכות כמו שהוא לומד גמרא. קודם כל לקרוא, אחרי זה לנסות להבין יותר לעומק, ובסוף, בפעם השלישית, לשאול שאלה, למה פה הוא חזר, למה הוא שינה, להתחיל לשאול, לרשום לו, לסכם. הוא מספר שהוא התחיל ללמוד ככה את הליקוטי הלכות,
הוא קיבל כזה אור מהליקוטי הלכות, הוא אומר שהיום עיקר עיסוקו זה רק בליקוטי הלכות, זאת אומרת, הוא רואה שם את כל ספרי החסידות. רבי נתן היה אור עולם, ורבי נתן אומר שבוודאי יזכה לפעול בקשתו להתקרב להשם יתברך, אין סיכוי שאתה לא תיגע ברחמים העליונים, אין סיכוי, כי השם מלא רחמים, הקדוש ברוך הוא כל כולו רחמים, הוא לא מידת הרחמים, זה לא רחמים שלי, האהבה שלי, שאם אתה תעשה לי משהו אני כבר לא אוהב אותך. הקדוש ברוך הוא זה שורש הרחמים, שורש האהבה, שורש הטוב, שורש האין, למה הוא נקרא, למה הקדוש ברוך הוא נמשל אור אין סוף? לא באמת אור, רק לסבר לנו את האוזן. הרמח"ל אומר שהוא נקרא על פי מידותיו. כל מה שאנחנו מכנים את הקדוש ברוך הוא זה לא חס ושלום, בעצמיות הקדוש ברוך הוא. אין לנו השגה בכלל, אין לנו תפיסה, אלא על פי מידותיו, אנחנו רק מכנים אותו על פי מידותיו. ומה זה אור אין סוף? שהוא אין סוף של טוב. אין סוף, אנחנו עוד לא יודעים כמה הוא טוב, כמה הוא רחמן. אין לנו בכלל תפיסה. הרבי מברדיצ'ב אמר, הלוואי שהייתי אוהב את הקדוש ברוך הוא, כמו שהקדוש ברוך הוא אוהב את הרשע הכי גדול שיש בעם ישראל. הלוואי, אני לא מגיע לקצה, לקרסוליים של הקרסוליים של האהבה שיש לקדוש ברוך הוא, לרשע הכי גדול שיש בעם ישראל, כל עוד שם ישראל קרוי עליו. כל עוד הוא לא הפך להיות איזה מויסר, או ממש אדם שמשנאיך השם אשנא ומתקוממיך אתקוטט. חס ושלום, אדם יכול להגיע למצב שהוא מתחיל להילחם בעולם התורה, זה בעצם לא בעולם התורה, זה להילחם כלפי מעלה. ועל האדם כזה נאמר, דוד המלך אומר, משנאיך השם אשנא ומתקוממיך אתקוטט, תכלית שנאה שנאתים לאויבים היו לי. בשורש הם לא נלחמים בלומדי התורה, הם נלחמים במי שאמר והיה עולם. כתוב, שטו בשמיים פיהם ולשונם תהלך בארץ. שטו בשמיים פיהם, לשונם תהלך בארץ. בעומק, שטו בשמיים פיהם, הם נלחמים כלפי מעלה, זה עמלק ממש. אבל אי אפשר להגיד שנלחמים כלפי מעלה, כולם התקוממו, לשונם תהלך בארץ. אז מה עושים? נלחמים במי שמייצג אותו, אברכים, תלמידי ישיבות, רבנים, אבל כל מי שנלחם בעולם התורה בכל ההיסטוריה נכחד, כולם. זה להילחם בהשם, זה הסכנה הכי גדולה. אין סכנה יותר גדולה מלהילחם על הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא אוהב הכנעה, אוהב שפלות, אפילו נבוכדנצר שרף את בית קודש הקודשים. על מה הוא נענש? הרי כתוב, יצא בת קול, בית שרוף שרפת. דניאל אמר לו, שמע, תשתדל לא להתגאות, וחטאתך בצדקה תפרוק, תפזר צדקות, ותשתדל לא להתגאות. וככה היה. נבוכדנצר שרף את בית המקדש, עשה שואה. הוא השתדל לתת צדקות, ובאמת השתדל להוריד את האף, והוא לא נענש. יום אחד הוא הלך על הארמון שלו, הלך ואמר, כל זה שלי, התחיל להתגאות רגע אחד, ברגע אחד הוא הפך להיות חולה נפש, הלך ליערות וחשב שהוא זאב, והיה שם כמה שנים, וזה בעצם היה העונש שהוא קיבל, שדניאל דחה את זה בכמה שנים, הוא אמר לו, תוריד קצת פרופיל. אבל איך יכול להיות? שרף את בית המקדש, אבל אם היה לו הכנעה, הוא כבר במקום אחר לגמרי. אם מתכופפים לפני הקדוש ברוך הוא, תראו מה זה, הוא כבר במקום אחר לגמרי. אבל כשאדם מתחיל להתגאות, כתוב לפני שבר גאון, אדרבה. אדם עולה ועולה ועולה, ומאוד יותר מרים את האף, ועוד יותר, ונלחם ונלחם ונלחם, ומה אתה נלחם? לפני שבר גאון. אז אומר רבי נתן, שוודאי יזכה לפעול בקשתו להתקרב להשם יתברך, אני לא ממציא, להיות שווה עם הכשרים והצדיקים. מי מדובר פה? באדם ריק מתורה ומצוות, שהוא בוכה ומתפלל לקדוש ברוך הוא שיקרבו. עיין שם כל זה בעריכות. איזה דיבורים, איזה חמימות הלב. כמה צריך להתחזק, כמה אסור להישבר. אדם יושב ושבור, מסתכל על המצב הרוחני שלו. הלו, אתה בן של מלך. הרי לפי האמת לאמיתה, אם אדם היה רואה מה פגמים עושים, כל אדם שבר פגם היה צריך להישבר. אנחנו סומכים על רחמיו, על הרחמים שלו. אומר אז הרב בתורה רפ"ב, השליח ציבור המתפלל לפני העמוד, צריך שיהיה לו בחינה גבוה כזאת. דיברנו שבוע שעבר על העניין של להסתכל, לדון לכף זכות, שיהיה בחינה כזאת שאדם מסתכל על מעשים טובים שלו, ורק על ידי זה אדם יצליח להתחבר ולהסתכל על המעשים טובים של האחר, כי אין יהודי בעולם שאין לו איזה אור ונקודה טובה שלעולם לא יהיה בחבר. וככה זה.
רבי אברהם מקליף, יש לו איזה קונטרס בסוף פרי הארץ, שם הוא אומר שבנוהג שבעולם, הוא אומר, אם יש קבוצה שיהיה להם שיחת חברים, הם יגיעו הכי רחוק, לעולם לא יפלו מעבודת השם. הוא מסביר גם למה. בנוהג שבעולם, זה קם, זה עולה, זה נשבר, אף פעם הקדוש ברוך הוא לא מוריד את כולם יחד. הרי אנחנו חיים בבחינה כזאת, בפרט בדור האחרון, עליות וירידות, זה חבלי משיח. עליות וירידות אין סוף. פעם הרבי היה בחתונה, והיה איזה מישהו ששימח את החתן. אז זה לא היה כמו היום, אולמות וזה, זה היה יותר פרימיטיבי, יותר יפה. והיה, החתן ישב, ככה ישב וצחק, וכולם עשו לו מסאז'ים וזה, ובא אחד שימח את החתן, התחפש לרב, התחיל לרקוד ולרקוד ולרקוד, ואז התחפש לכומר, וגם כן התחיל לרקוד לפני החתן, וכולם צוחקים וזה, ובדיוק הרבי נכנס, והוא אמר, ידוע ששיחתם של תלמידי חכמים צריכה לימוד, אפילו שיחת חולין, אז הוא אמר, ככה יהיה האדם באחרית הימים, פעם מלאך, פעם גלח, פעם מלאך, ימלוך על האיברים, יהיה אש, פעם גלח, פעם אחת הוא יהיה כומר, זה ביידיש כומר, ופעם אחת הוא ירצה את השם, אם הייתי אומר יום אחרי זה בסדר, ואם שעה אחרי, הוא כבר רוצה משהו אחר, הוא רוצה את העולם הזה, כי התורה באמת, האדם כתוב במסילת ישרים, שהאדם נברא להתענג, האדם נברא לקבל תענוגים, ובאמת גם לא יתבעו אותנו, למה אתה רוצה תענוגים? ככה האדם נברא, האדם נברא, מקבל תענוגים משתייה, מאכילה, התורה מצווה אותנו לקבל את התענוגים מהקדוש ברוך הוא, אז צריך לדעת איך אני זוכה לקבל את התענוג מהקדוש ברוך הוא, ובאמת, אם אני אקבל את התענוג מהקדוש ברוך הוא, אפילו 1/טריליון הנאה מהקדוש ברוך הוא, אם זה מתורה, מתפילה, מחסד או מכל מצווה אחרת, יתבטא לי כל הרצונות לתאוות עולם הזה. כי אין לנו עוד מושג איזה תענוג אפשר לקבל מהקדוש ברוך הוא. אין לנו בכלל מושג. איך כתוב על אחרית הימים, צדיקים יושבים, עטרותיהם בראשיהם, נהנים מזיו השכינה. זה עולם הבא. מה זה עולם הבא? רק תענוג רוחני. ואיזה תענוג? הרמב"ן אומר שאם ניקח את כל תאוות עולם הזה כביכול במרכאות, אם ניקח את ההנאה שלהם, של כל הבריאה מהראשית עד הסוף, לא שווה לרגע אחד תענוג בגן עדן עליון. לא שווה לרגע אחד של תענוג בגן עדן עליון. אז באמת, לא טוב עם אדם למה אתה רוצה תענוגים. אלא אדם צריך לדעת איך אני מקבל את התענוג מהקדוש ברוך הוא. אם אדם ילמד 4-5 דפי גמרא, ו5 דפים של קבלה, ואחרי זה הלכות וכולי, אם הוא לא מרגיש את התורה בלב, אז מיד אחרי זה הוא ירצה דברים אחרים. אלא צריך לדעת איך אני מוריד את התורה ללב, וזה בעצם הסוד שבעצם ראה הקדוש ברוך הוא שהצדיקים מועטים, עמד ושתלן בכל דור ודור. למה צריך כל דור ודור צדיקים? כי בכל דור ודור מגיעים צדיקים שעוזרים לנו לדעת שהקדוש ברוך הוא מתאים את הצדיקים לאותם הדורות, והם עוזרים לנו להוריד את התורה ללב, ובגלל זה נאמר על משה רבנו, אתה הורית לדעת, כי השם הוא האלוקים, אין עוד מלבדו. משה רבנו בא למצרים כדי לתת להם תיקון הדעת. מה זה תיקון הדעת? יש חוכמה, יש בינה, חוכמה זה לדעת הדבר, בינה זה להפנים, דעת זה להוריד את זה ללב, זה לקשר את זה, דעת זה הקו האמצעי, זה בעצם מוריד את זה לתפארת ללב, ובעצם אדם מוריד את התורה ללב, בגלל זה כתוב עלינו לשבח, וידעת היום מהשבות האלה לבביך, וזה עיקר העבודה. זאת אומרת, במצרים היה הרבה תורה, אחד מהראיות, היה שם נביאים, אמרם, היה כל שבט לוי, לא השתעבדו, אבל היה להם בעיה של בעצם, איך כתוב, עובדי זרה היו אבותינו, היה הרבה תורה, היה גדולי חכמים שם, אבל היה בעיה שלא ידעו לקשר את התורה ללב, ובגלל זה עבדו עבודה זרה. משה רבנו הגיע לדור, שעיקר, ככה אומר רבנו, שעיקר מה שמשה רבנו בא לתת לעם ישראל זה תיקון הדעת. עכשיו, בדור של רבי שמעון, גם כן הקדוש ברוך הוא הוריד את רבי שמעון בר יוחאי והוא גילה את הזוהר, וגם כן הוריד עצות מעשיות לאותו דור, אבל הדורות יורדים. בא האריז"ל וגם כן הוריד את הזוהר למקום יותר למטה, הוריד את הזוהר לכוונות, לייחודים, לעבודה למעשה. זאת אומרת, בדורו של האריז"ל, הזוהר לא עזר להם כבר. האריז"ל נתן להם תיקונים חדשים של תעניות, סיגופים, איך לעשות דרך של תשובה, אבל אנחנו ירדנו עוד יותר. אז בא בעל שם טוב. הבעל שם טוב הקדוש, רבי ישראל בעל שם טוב, שאומרים עליו שנשמה כזאת יורדת 1 ל1000 שנים. הוא היה פחד אלוקים הבעל שם טוב. אומרים שאבא שלו היה בן 100 ברגע שאשתו התעברה, למה? כי נשמה כזאת גבוהה הייתה חייבת לבוא מאבא בלי תאוות. בגיל 100 כבר אין תאוות.
אז הייתה חייבת לרדת מאבא בלי תעבוד. הבעל שם טוב בא ירד לעולם, ואמר, אני באתי לעורר את נשמות ישראל מתרדמתם. מה גילה? גילה עוד יותר, הוא הוריד את התיקון של התשובה יותר למטה. האריזל גילה תעניות, סיגופים, ייחודים. הבעל שם טוב ראה שכולם כבר המונים בורחים להשכלה. לפני כן היה שבתאי צבי, יימח שמו, שקרא את עם ישראל, עשה קרע גדול בעם ישראל. הבעל שם טוב בא והוריד את זה יותר למטה, בשיחות חברים, בטבילה במקווה. הבעל שם טוב גילה שטבילה במקווה בשמיים שווה באותו יום כמו תענית. אדם שטובל בבוקר, לא יודע אם לפני התפילה או אחרי, אבל זוכה שבאותו יום רשום לו בשמיים גדר של תענית. הבעל שם טוב אמר, תאכל, אין בעיה, אל תתענה, תאכל. תדע איך אוכלים. תחשוב קצת דברי תורה באכילה. קצת לפני הסיום, שים בצד. אתה לא צריך להתענות. תדע איך לאכול טוב. עכשיו יודעים איך לאכול. ואז בא הנכד שלו, רבי נחמן מברסלב, והוא אמר, שאם הייתי יודע, רבי נחמן קרא את עצמו, כן? הוא היה מתענה משבת לשבת, הוא היה חולה בשחפת, הוא היה מקיא דם. והוא אמר, בסוף ימיו, אם הייתי יודע את מעלתה של ההתבודדות, לא הייתי שובר את הגוף. כי מה שאפשר להשיג בהתבודדות, זה עוקף את הכל. הוא אמר שיש צדיקים גדולים במעלה, שלא הגיעו למעלתם, אלא על ידי התבודדות, אלא על ידי תפילה ותחנונים והתבודדות, הגיעו למעלה שלהם. זאת אומרת, על ידי התבודדות ושיחה עם השם, זה דרך של תשובה חדש. אתה יכול לאכול, אתה יכול לשתות, אתה יכול ללמוד תורה, אתה יכול לעשות הכל. תייחל לך זמן, דבר איתו. תיגע בלב העליון, תפייס אותו, תסביר לו, כמו שעורך דין עכשיו מסנגר על רוצח, ומסביר למה צריך למחול לו, ולמה צריך לעזור לו. תגיד לקדוש ברוך הוא ריבונו של נכון, פגמתי, לשון הרע עיניים, נכון, מה שאתה אומר נכון. אסור להגיד שהמעשה הוא, המעשה הוא לא, זה לא נקרא לדון לכף זכות להגיד שהמעשה הוא לא מעשה, הוא מעשה, חטאתי. מה הביא אותי לזה? צמצומים, השבירות, הייאוש, ולבקש עזרה. מה, הוא לא יעזור לך? אלא עכשיו למדנו בזוהר שאין תפילה יותר גבוהה מזה. אבל בא רבי נתן, אני לא יודע אם יש מישהו שיכול לעשות מה שהוא עשה, רבי נתן הוריד את עולם התשובה אפילו לנרקומנים, אפילו לפצועים ביותר. רבי נתן ראה שיהיה דור שכבר להתבודד אפשר. ולאן רבי נתן הוריד את זה? לרצונות והכיסופים. ואם יהיה זמן, פעם הבאה אנחנו נקרא מה רבי נתן אומר על הרצונות והכיסופים, שהוא אומר שם, יש איזה דיבור בליקוטי הלכות, שאם אדם יהיה חזק ברצונות וכיסופים, ויתפלל על זה הרבה, וירצה, רבנו בחיי אומר את זה בחובת הלבבות, שהבחירה של האדם, הרי כתוב, נתתי לכם את החיים ואת המוות, בחרת בחיים, הקדוש ברוך הוא ציווה אותך בבחירה, אתה צריך לבחור. בעל חובת הלבבות אומר שהבחירה של האדם, זה לבחור בטוב, ולהשתדל לקיימו, אבל התוצאה המעשית לא תמיד תלויה באדם. כך הוא אומר במפורש. ובעצם מה צריך אז? לרצות, להשתדל, לא לעבוד על עצמנו, לא להיות שקרנים. אסור להיות שקרן, לרצות את הדבר, להשתדל לעשות אותו, ובעזרת השם גם יזכו אותנו לעשות אותו. אבל לפעמים נמנע מן האדם, רבי נתן אומר ברגע שאדם מחזיק ברצונות וכיסופים, אם הוא יעלה למעלה, הוא אומר, הוא מביא את הפסוק, הוא בא השמש ותאר ואחר יאכל מן הקודשים. מדובר על אדם שהיה טמא והוא טבל במקווה, צריך שיעבור עליו שמשו, שישקע השמש, ואז יום אחרי זה הוא מביא קורבן והוא יכול לאכול מן הקודשים. רבי נתן לוקח את הפסוק הזה ואומר שיש יהודים שעיקר תיקונם זה רק אחרי פטירתם. בעולם הזה אתה לא תראה ממנו שום דבר, אתה תראה ממנו אותו דבר כל החיים. הוא אומר, עיקר תיקונו אחרי פטירתו שנאמר, ובא השמש ותאר, כמו שהגמרא אומרת, לא שקעה שמשו של אלי עד שלא זרחה שמשו של שמואל. שמש זה רמז לימי חייו של האדם. ובא השמש ותאר, אחרי שהאדם הזה ייפטר, הוא נתאר, ואחר יאכל מן הקודשים, זאת אומרת, הוא יזכה לעולם הבא, לכל התענוגות של מעלה, והוא אומר, לא יצטרך להתגלגל ולסבול מה שסובלים, יש לי תנאי אחד רבי נתן אומר, שעשה את ההכנה הנכונה בעולם הזה של רצונות וכיסופים. איזה מוח. וזה, צריך להתחזק בזה, ואין ספק שאם אדם ילך עם זה, בסוף הוא יזכה לכל המעלות. אין ספק. כי אם הוא לא ילך עם זה, הוא יישבר, הוא ייפול. אדם עולה למעלה, פתאום רואה נפילה קטנה, אין לו כלים להתמודד עם זה. כתוב בפרשת כי תישא, אחרי שעם ישראל חטאו בעגל, בא הקדוש ברוך הוא ואומר למשה רבנו, לך רד, כי שיחת עמך. מה זה לך רד?
למה עמך? משה רבנו, מה, עמים? הם לא עמך, שרצית שאני אוציא אותם ממצרים, אמרת, לך תוציא את עמים, מה קרה? הם חטאו, פתאום זה עמך, זה לא עם שלך? אחד מהפירושים שכל כך מסתברים על האוזן וכל כך צריך לשמוע אותם, עם ישראל יצא ממצרים עם אורות, מעלות רוחניות רמות, מה שראתה שפחה על הים, המראות אלוקים שהיא ראתה, לא ראה הנביא יחזקאל בן בוזי, זאת אומרת, שפחה שהייתה בים סוף, ראתה השגות אלוקות, כל השם, כתוב עוברים במעי מים, אמרו זה אלי ואנדאו, כולם ראו את הגילוי שכינה, כולם ראו גילוי אלוקות על הים, אחרי זה הגיעו למתן תורה, עזוב את כל השנה שהם רק רואים שהקדוש ברוך הוא מתעלל במצרים, הגיעו למתן תורה, מה זה מתן תורה? פחד אלוקי, קולות, שופרות, פרחה נשמתם על כל אות. יודעים איזה דרגה רוחנית הם הגיעו? איזה דרגה? הם היו בדרגה רוחנית הכי גבוהה שיכולה להיות. אני אמרתי, אלוהים אתם ובני עליון כולכם, התבטלה מיתה מן העולם, היו מלאכים. כל עם ישראל היו בגדר של מלאכים במתן תורה. ואחרי זה, משה רבנו עלה 40 יום להביא את התורה, משה רבנו התעכב, היה להם טעות, האם אנחנו כוללים את היום, או שנספור 40 יום שלמים, התבלבלו, התחילו לספור מהיום, וטעו בחשבון. הגיעה השעה שישית, משה רבנו הבטיח לבוא, הוא לא בא, קמו הערב רב, אמרו זה האיש משה, הסמך מם הראה להם מיטה של משה בשמיים, לא ידענו מהו, הנה הוא מת, כעסו לנו אלוהים שילכו לפנינו, בחור עמד, מה פתאום? מה, אתם כאלה כפויי טובה? אתמול הוציא אתכם באותות במופתים, עשה לכם ניסים, היום אתם אומרים בוא נעבוד עבודה זרה, עמדו עליו שחטו אותו, במקום. באו לאהרון, אמרו לו, אם אתה לא עושה לנו עבודה זרה, אתה תהיה כמוהו. נו, איך אהרון עשה? כתוב ש3 עבורות יהרג ובל יעבור. גילוי עריות, עבודה זרה, שפיכות דמים. אהרון היה מצווה, לפי השכל, יהרג. איך יכול לעשות עבודה זרה? ציווי אלוקי, יהרג ובל יעבור. הרמב"ם אומר שאדם לא עושה את זה, זה חילול השם. אהרון הכהן הראשון. מה אהרון עשה? אמר, אין בעיה, בואו, אני עושה אבל, אתם לא עושים. אני הכהן, הכל תלוי בי, אתם לכו תביאו את הנזמים שבאוזני נשיכם. אמרו לו, אין בעיה, הלכו לנשים. למה אהרון עשה את זה? הוא ידע שברגע שנהרג ביום אחד כהן ונביא, אין תקנה לעם ישראל. אהרון הוא כהן, חור היה נביא. את חור הרגו, אם יהרגו גם אותו, אין תקנה. הוא חטא למען עם ישראל, כביכול, במרכאות. כל החטא שלו זה היה עבירה לשם שמיים, ממש, הכי זקה ונקיה, הוא גם רצה להתעכב, כדי שמשה רבנו ירד, בגלל זה הוא אמר, לכו תביאו את הנזמים לאוזניים של נשיכם. כל העם ישראל הלכו, הערב רב בפרט, הלכו לנשים ואמרו, תביאו את הנזמים, הוא אומר, למה? לא נותנות, פתאום. אהרון ידע שהם לא ייתנו, אז הם הוציאו את הנזמים מהאף וזה, הביאו לאהרון. ומפה לשם קרה מצב, זרקו את כל האש, את כל הנזמים, את כל הזהב לאש, יצא עגל מקרטע, במדרש כתוב שהסמך מם רכב עליו, והתחילו להגיד אלו אלוהיך ישראל. משה רבנו מקבל דיבור מבורא עולם, אומר לו הקדוש ברוך הוא, מה קורה שם? לך רד כי שיחת עמך, סרו מהר מן הדרך. משה רבנו יורד למטה, רואה את העגל, שובר את הלוחות, בא לעלות למעלה בחזרה, ואז התחיל להתפלל על עם ישראל. מה זה המילים האלה, לך רד? עם ישראל הגיעו למעלה כל כך גבוהה, מקום רוחני נוראות, הגיעו לשיא הפסגה. ברגע שהם חטאו בעגל, הם הגיעו לקריסה רוחנית הכי קשה. זה כמו שאני אמשיל לכם במשל, אדם עכשיו מישיבה גדולה, פונוביץ', טהור מרחם אמו, מרמיץ מהכל, עולה, למדן גדול, 14-15 שעות לימוד ביום, בקושי אוכל, מתפלל, כמו שצריך, משתדל, מקווה, עולה, איזה עליות רוחניות, מתחתן, מביא ילדים, מגיע לגיל 30, נפילה הכי קשה, העבירה הכי קשה בתורה, בואו ניקח דוגמה, ועוד פעם עבירה, נהיה לו היתר, ואז הוא מתחיל לרדת, הוא לא יורד כמונו, ואיזה נפילה יש לו, הוא צונח לקרקעית, הוא נופל מקומה 50, אז איזה שבירה, איך קמים מפה? אדם כזה מסתכל, אומר, איך אני קם מפה? במצב הטוב הוא מחזיק עדיין עם פאות וזקן. במצב הרע, זה כל הילדים פה שרואים אותם לפעמים, עושים עם קורקינטים, ועוד יש להם כזה פאות וזה. צריך להבין שאני חושב שהקדוש ברוך הוא מתפאר בפאות, אפילו שהמעשים שלהם, זה חבל הצלה שנשאר להם. הם השאירו איזה חבל הצלה, הם יודעים שמפה אין יותר חזרה. הם עושים הרבה דברים שאתם לא תאמינו, כן? אבל לא צריך לדבר על הדברים שהם עושים, הם עושים גם הרבה דברים טובים. אבל כשאדם מתרסק מכזה מקום,
הוא אומר, איך קמים מפה? הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, לך רד. עד עכשיו לימדת אותם איך עולים. עד עכשיו לימדת אותם תורה של צדיקים. איך מתקדשים, איך עולים, מתן תורה, ים סוף, מכות מצרים, עליות רוחניות. עכשיו שהם נפלו, מה, נזרוק אותם? לך רד כשכרת אפך. עכשיו לך תלמד אותם מה עושים בירידות. איך לא מתייאשים, איך משתדלים להתחיל התחלה חדשה, איך אתה תשתדל להתחיל להיות בשמחה דווקא במצב הזה. איך להיות בשמחה? תראה מה עשיתי. כן, אבל הפגם של העצבות, אומר רבי נתן, זה יותר מהפגם של העבירה. רבנו אומר בתורה מ"ח בליקוטי מוהר"ן, שעצבות זה סטרא אחרא והשם שונא אותה, וההתחלה הראשונה שיהודי חוזר בתשובה צריך להיות שמח. דבר ראשון, למה? אבל חטאתי, עוויתי, עשיתי כזה, נכון, תעשה על זה תשובה. אבל הפגם שעושה העצבות והתסכול והייאוש, הוא יותר קשה מפגם של עבירות. ובגלל זה משה רבנו היה צריך לרדת אליהם ולחזק אותם ולתת להם את החיזוקים. אז אומר הרב, ובזה נסיים, השליח ציבור המתפלל לפני העמוד, צריך שיהיה לו בחינה גבוהה כזו, שיוכל לקבץ כל הנקודות טובות שיש בכל ואחד ואחד מהמתפללים, וכל הנקודות טובות יהיו נכללים בו, והוא יעמוד ויתפלל עם כל הטוב הזה. אשרי הציבור שזוכין לשליח ציבור כזה. אחד מההסתרות הגדולות שיש בדור שלנו, זה חזרת השץ. חזרת השץ, הבן איש חי אומר, שהיא במקום כל כך גבוה בעולמות הרוחניים, עד כדי כך שהרי אחד מהסיבות שאנחנו אומרים את תפילת הלחש, אומרים אותה בלחש, בגלל שאנחנו נמצאים בעולם שעדיין יש שם כל מיני חיצוניים, כמו קליפות. ברגע שאנחנו מוציאים לפי הסוד, כמובן לפי הפשט אין שום בעיה, גדולי ישראל אפילו התפללו עם קצת קול, כי לפי הפשט קצת צריך להשמיע לאוזניים, אבל לפי הסוד צריך לחתוך את הדיבור, לא להוציא קול, כי ברגע שמוציאים קול יש כוח לחיצונים להתאחז בזה. הבן איש חי מסביר שתפילת הלחש שנמצאת במקום רוחני, שעדיין יש שם אחיזה לחיצונים. תפילת החזרה היא במקום כל כך גבוה שמקום נקי לגמרי, ובגלל זה גם צריך להגיד אותה בקול. בגלל זה אין לנו בעיה להגיד אותה אדרבה, צריך להגיד אותה בקול. יש כמה הלכות מאוד חשובות בחזרת השץ. אחד מההלכות הכי חשובות זה לתת לציבור זמן לענות אמן. אם לא נותנים זמן לציבור לענות אמן בחזרת השץ, זה ברכות לבטלה. אין מי שחולק על ההלכה הזאת. פעם הרב שלמה עופר שם בכל מיני שטיבלחים, שם הגרלה, הוא אמר שמי שימצא פוסק שחולק על ההלכה הזאת, מקבל 10,000 שקל. ואז הוא הביא את המשנה ברורה, הביא את כל הפוסקים, שבעצם אומרים שאם לא נותנים מקום, זמן לציבור לענות אמן, אז הם אומרים שזה ברכה לבטלה. בן איש חי אומר שבכלל לא צריך לענות לו. אדרבה, אדם שלא עונה אמן זה בעיה. בגלל זה, שאתה יודע שפלוני לא עונה אמן, אל תברך בקול. אתה עובר על לפני עיוור לא תיתן מכשול, כי אדם שלא עונה אמן, זה קצת בעיה, בעיה הלכתית. אז איך עכשיו מה אני עושה עם שליח ציבור כזה שלא נותן זמן לענות אמן? הבן איש חי אומר לא צריך לענות לו, בעיה שלו. אני לא צריך לענות אמן על ברכה לבטלה. אז זה הלכות בסיסיות בשליח ציבור. שליח ציבור צריך להיות גם ראוי וקולו ערב, זה אחד מההלכות החשובות מאוד, בפרט בימים נוראים, עם ישראל מהדר גם להזכיר שליח ציבור, לשלם לו, ושהוא רצוי וראוי לציבור. פה רבנו נותן משהו שאני לא יודע אם יש אנשים שמסתכלים על הדבר הזה בתור נקודה, לבחור את השליח ציבור, אבל תראו איזה נקודה חשובה. הוא אומר שליח ציבור המתפלל לפני העמוד, צריך שיהיה לו בחינה גבוהה כזו. איזה בחינה גבוהה? שיוכל לקבץ כל הנקודות טובות שיש בכל המתפללים. זאת אומרת, שליח ציבור צריך עין טובה, שיש לו עין שהוא רואה טוב בכל יהודי, שהוא רואה טוב בזה, טוב בזה, לא שליח ציבור עם עין רעה. כל הזמן זה מה הוא עושה, מה זה עצבני כזה על כולם. לא, עין טובה, משתדל לראות טוב, משתדל טוב לראות, אפילו שקשה. סופרים על הרב חררי, שהיה לידו, הוא היה צדיק יסוד עולם, היה לידו יהודי, רק צדיקים יכולים להגיד דבר כזה, אני לא יכול להגיד דבר כזה, צדיקים יכולים להגיד את זה. היה יהודי ליד הבית שלו, שכן שלו, שהיה שומע מוזיקה בשבת, מוזיקה, כולי ווליום. שמע, אמר לו השמש, אני אלך, אני אעיר לו, אני אדפוק לו בדלת, מה שיוריד, שיכבד. אם הרב חררי אמר לו, זה העונג שבת שלו, עזוב אותו. זאת אומרת, הוא בכלל לא ראה על זה, לא היה לו אבא אמינה, איזו מחשבה לראות אותו בעין לא טובה. הוא ידע שהוא מסכן, מה הוא עובר, אם הוא הגיע למצב שזה מה שמחיה אותו בשבת, זה מסכן, באמת שזה מסכן. לא ראה מה זה שבת, מה זה שולחן שבת, מה זה שירים של שבת, מה זה תורה בשבת.
הרב בניהו שמואלי ומביא מקור מקדמוני המקובלים, הבן איש חי אומר ששעה לימוד ביום שבת שווה 1,000 שעות ביום חול. שעה שאדם לומד ביום שבת, 1,000 שעות ביום חול. אני אגיד לכם משהו פצצת אטום. הרב בניהו שמואלי אומר, שעה זוהר בשבת שווה ל-70 שנה. מישהו מאמין לזה? קשה לקבל את זה, אני גם קשה לי, מה אתה חושב שאני עכשיו יושב ולומד זוהר שעה? זה חזק איזה אמונת חכמים, הוא מביא לזה מקור ממש, הוא עושה גם חשבון, למה? מה זה שבת? אם אדם זוכה לתענוג של שבת, מה זה? הוא לא יבין איך מחללים שבת. אז מה זה שליח ציבור אמיתי? עין טובה. שהוא עולה והוא אומר, השם שפתיי תפתח, והלב שלו נקי עם כל הציבור, וכל הנקודות טובות יהיו נכללים בו. זאת אומרת, לא רק שהוא רואה טוב, גם הטוב הזה כלול בו, הוא צדיק כזה שיש לו שלמות של חסד, תפילה, תורה, זאת אומרת, הוא גם כן, יש בו את הנקודות הטובות באחר, והוא יעמוד ויתפלל עם כל הטוב הזה, הוא יודע, יכול להרים את כל הטוב של הציבור. איך הרב מסיים? אשרי הציבור שזוכים לשליח ציבור כזה. ולצערנו, אני זוכר פעם אחת, הרב אמר שהוא סובר שרוב הצרות נגרמים בגלל שאין חזרות השץ כמו שצריך. כי לפי מה שאמרנו, לפי הבן איש חי, חזרת השץ זה פצצת אטום שיש לה הטלת וטו ממש ממש למתק את מידת הדין. יש בחזרת השץ כזה עוצמה, שצריך להבין שאפילו אם אדם לא מכוון, והוא עם הארץ, התפילה שלו מתקבלת בכוח הציבור. אדם שמתפלל ביחיד, בשמיים פותחים את התיק שלו, מי זה? למה הוא מתפלל יחיד? למה זה? אדם, כיוון, לא כיוון. אדם שמתפלל בציבור, גדיל ויעבור. התפילה שלו חץ למעלה, בכוח הציבור. בעל התניא אומר, אם היו מורידים מלאך ל10 יהודים מקובצים, היה נשרף מאימתא דשכינתא, מאימת השכינה ששורה שם. אז ברגע ש10 מתקבצים, ואומרים, חזרה כמו שצריך, עם אמן, הרב עובדיה פוסק בהליכות עולם, שאם רק יש ספק שיש 10 שלא יענו אמן, עדיף שיעשו 3 ראשונות ויתפללו בלחץ, יבטלו את החזרה. עדיף, כל הברכות לבטלה, במקום לעשות טוב זה יוצא הפוך. חס ושלום, כן, אני אומר את זה מצער. אז פעם הרב אמר שיכול להיות שרוב הצרות בעולם, בגלל שהחזרות השץ לא נכונות. יהי רצון שיהיה לנו עין טובה, התחזקות גדולה, גדולה, גדולה. נגיד משהו קטן לפרשת שבוע שעבר, פרשת שבוע משבת, קראנו 2 פרשיות, אחרי מות קדושים, 2 פרשיות מחוברות, כל הפרשיות, גם אחרי מות, גם הקדושים עוסקות בעניינים של עריות, בגילויי עריות. אומרת התורה הקדושה פותחת, וידבר השם אל משה אחרי מות 2 בני אהרון, בקרבתם לפני השם וימותו. יש מעשה מפורסם, שקרה בארצות הברית, היה יהודי, יהלומן, היה רווק, קמצן, לא נברא קמצן כזה מאז שנתלו המאורות. אדם מת, לא היה אוכל, לא היה שותה, היה מיליארדר. היה עין כזאת רעה, שאפילו אינסטלטור שהיה צריך להיכנס אליו לבית לאחוזה, היה שם עליו שומרים. היה לו כספת של יהלומים בבית, הבן אדם לא נשוי, לא, הוא הגיע כזה למעלה כזאת, שעניין להתחתן, מי שווה אליי? אוי אוי אוי, איזה עונש זה. זה כתוב, עושר שמור לבעליו לרעתו, אדם כזה זה אדם שבסוף ייתן הכל לאדם זר. היה היהודי הזה כל פעם שהיה נוסע לחוץ לארץ, היה מפקיד בבית שלו את אחיין שלו. עכשיו כמה שהוא היה אדם מת, הוא היה מת עד הסוף, היה קמצן כזה גדול שאפילו אחיין שלו לא היה יושן בבית. היה לו בוטקה מחוץ לבית, בוטקה כמו שצריך, קרוון כזה, היה שם לו מזגן, היה שם לו טלוויזיה, הוא אמר, תשמע, אתה יושן פה, אף אחד לא מתקרב לבית, לא משנה, אם מישהו מתקרב, צריך להיכנס, אתה ישר עושה לי טלפון. אמר לו, בסדר, ככה היה. ככה ביום יום היה שומר לו על הבית, שהוא היה נוסע נסיעות, חוץ לארץ לעסקים. יום אחד, נסע למדינת עולם שלישית, ואמר לו, שמע, אני עכשיו שבועיים תקוע, אין לי טלפון, אתה לא יכול להתקשר אליי, אתה לא פותח לאף אחד. לא משנה מי מגיע, אתה לא פותח לאף אחד. אמר לו, בסדר, אין בעיה. עבר יום, עבר יומיים, פתאום עוצרת מסעית של הובלות מחוץ לבית. הוא יורד בטבעיות, יורדים, פותחים את הזה, הוא יושב בקרוון, רואה את הסרט, פתאום יצא החוצה, אומר להם, מה אתם עושים, מה זה? אמרו לו, בעל הבית הזמין ספה, זה לוקח 0.5 שנה, והיום זה הגיע. אמר להם, לא, אי אפשר להיכנס. אמרו לו, בסדר, רק תחתום שאתה מוותר, ואנחנו נביא את זה למי שאחריך. אז הוא אמר, הוא חשב, הוא אמר, רגע, אני חמוש, אני זה. בסך הכל לוקחים, שמים את הספה, יוצאים החוצה, הם לא יכולים לעשות שום דבר. אני אראה להם בראש. אמר להם, טוב, תכניסו בפנים. באו, פתחו את הדלת, תכניסו לבפנים, שמו לו את הספה בבית, אמרו לו להתראות, יצאו, נסעו. טוב, יום אחרי זה,
עוד פעם עוצר את המשאית הזאת. הוא אומר להם, מה קרה? אמרו לו, שמע, היה לנו טעות. איזה טעות? מה קרה? אמר, הבעל הבית הזמין שחור, בטעות שמנו לו בז'. תביא, אנחנו עוד שבועיים מביאים את הספה. אמר לו, בסדר, טוב, נכנסו עוד פעם, הוצאו את הזה. חזר, היהלומן, הקמצן, חזר אחרי שבועיים, נכנס לבית, ראה שפרצו לו את הכספת, לא השאירו לו יהלום אחד בבית. מה מסתבר? שהיה בתוך הספה, היה פורץ כספות, פרץ לו את הכספת, באו, אספו אותו עם כל היהלומים. אז הוא התחיל לצעוק עליו, מה עשית? אני אמרתי לך, ציוויתי אותך לא לפתוח. זה הבעיה שאדם חושב חשבונות. אדם, לפעמים מצווים אותך דבר פשוט, אתה רוצה מה? לעשות לפי השכל שלך. הקדוש ברוך הוא רצה, בשבוע שעבר, קראנו על הפטירה של נדב ואביהו, נדב ואביהו היו קדושי עליון, אין לנו בכלל תפיסה, השגה, חז"ל מתפלפלים, למה הם נענשו, יש אומרים שהורו הלכה בפני משה, יש שאומרו שנכנסו שטויי יין, אין מחלוקת בחז"ל, כי באמת, אפילו בחז"ל יש התחבטויות, כי הם לא כל כך מבינים למה הם חטאו, הם היו קדושים כדי לסבר לנו באוזן, אתה צריך להשמיע לנו, זה משהו כזה גדול. שבוע שעבר למדנו על פטירת נדב ואביהו, שהם הכניסו אש זרה. הקדוש ברוך הוא לא רצה אש, הוא רצה להוריד אש מן השמיים, לאכול את הקורבן. הם עשו סוג של טעות, הוסיפו, הכניסו אש, אבל זה נקרא אש זרה. מה קרה? הם לא שמעו לפשט הדברים, הקדוש ברוך הוא רוצה שיהיה, להגיד משהו וככה זה יעשה. איפה הם תקנו את זה? אז כתוב שהם התעברו בפנחס בן אלעזר, במעשה זמרי, שזמרי לקח את המדיינית ועשה עבירה לעיני כל עם ישראל, לעיני כל עם ישראל לקח את המדיינית, עשה עבירה, בא פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן, מגיע למשה רבנו, אומר לו משה רבנו, מה דינו של זה? אמר לו, נשכח ממנו, לא יודע. הוא אמר לו, רגע, הבועל ארמית, קנאים פוגעים בו, נכון? ככה כתוב. אז הוא אמר לו, אם ככה, לך תעשה את זה אתה. למה הוא אמר לו, לך תעשה את זה אתה? למה בעצם הוא שאל אותו? הרי אם ידעת את ההלכה, אתה לא צריך לשאול. הבועל ארמית קנאים פוגעים בו, אלא כתוב שהתעבר, בפנחס בן אלעזר התעבר בו נשמת נדב ואביהו, והם באו לתקן את הדבר הזה שכביכול הקדוש ברוך הוא לא רצה שתכניסו אש. אז הם באו כביכול לשאול ולעשות על פי מה שאתה אומר לי. וככה גם היה עם אליהו הנביא, שהוא אמר לנביאי הבעל, אמר להם, אתם תקריבו קורבן, אני אקריב קורבן, והקורבן שיורד אש מן השמיים ויאכל אותו, זה הקורבן האמת, ואז אם אצלכם זה קורה, הבעל הוא האלוהים, אבל אם אצלנו זה קורה, השם הוא האלוקים, והם קיבלו את זה. למה דווקא הוא ציווה אותם לא להדליק אש שתרד אש מן השמיים? כי אליהו הנביא זה פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן, שבפנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן התעברו נשמת נדב ואביהו, ובגלל זה הוא ציווה שדווקא ירד אש מן השמיים לכפר את מה שהם לא עשו, שהם הכניסו אש, שהקדוש ברוך הוא רצה שרק תרד אש מן השמיים. יהי רצון שנזכה להתחזק באהבת התורה, באהבת חברים, ונזכה עוד השנה לגאולה ברחמים.